שלום לכולם ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון. אז הסרטון הזה לא היה מתוכנן בכלל, תכננתי לעלות משהו אחר, אבל קיבלתי המון בקשות ליצור סרטון על הליקווידים והגלוסים החדשים שלי, הגוונים החדשים. כולם רצו לראות את זה, כאילו שאלו אותי כל כך הרבה בפרטי מתי היה לסרטון, אז אני פה התיישבתי לצלם את זה. אז כן, אם אתם רוצים לראות אילו גוונים חדשים השקתי ולשמוע ככה קצת מה עשיתי, מה שיניתי, אז פשוט תמשיכו לצפות. כמובן שאם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה ולחצו על הפעמון ולייק אם בא לכם. אז קודם כל אני אספר לכם שהחלפתי אריזה והחלפתי אפליקטור. האפליקטור עכשיו שונה. אם לא ראיתם באינסטגרם שלי או באינסטגרם של החברה שלי, אז כמובן תעקבו שם, למה לא? אז החלפתי בעצם את האריזה, שיפרתי אותה, היה לי מאוד מאוד חשוב, באמת, אני פרפקציוניסטית, אני רוצה באמת להביא את התוצר הכי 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 טוב שיש ביכולתי בסופו של דבר. אז בעצם החלפתי אריזה, היא פשוט הרבה יותר אלגנטית, הרבה יותר, היא כאילו נראית אותו הדבר, זה על אותה שפה, כמובן לא שיניתי את העיצוב או משהו כזה, אבל היא פשוט הרבה יותר אלגנטית, יותר חזקה, יותר כאילו, יותר סטרדי כזאת. והחלפתי אפליקטור, החלפתי לאפליקטור שהוא מוגדר אפליקטור לב, אפליקטור טיפה. הסיבה שהחלפתי זה לא כי אנשים לא אהבו או שאני לא אהבתי את האפליקטור שהיה לי, אבל פשוט רציתי באמת אפליקטור שיקל עליי עוד יותר בתור אחת שמגדילה את השפתיים שלה, כפי שניתן לראות. אני מגדילה את השפתיים שלי, ומאוד חשוב לי הדיוק הזה בזמן המריחה, ואם אני יכולה בעצם למרוח וממש כבר ליצור קו חד ובמריחה, כאילו, בקיצור, אני סתם מברברת, הוא הרבה יותר נוח, הוא עובד עם הפורמולה שלי מצוין האפליקטור הזה, ולכן החלפתי. אני חושבת שאתם תאהבו אותו מאוד מאוד מאוד. ביחד עם ההשקה המחודשת הזו של האריזה המחודשת, האפליקטור המחודש, השקתי בעצם עוד גוונים, עוד שלושה גווני גלוס, very glossy, ושני גווני very matte, ליקווידים matte, ועכשיו כל סדרת השפתיים שלי מכילה 15 גוונים בסדר, סך הכל, שזה כל כך יפה לראות אותם ביחד, את כולם ביחד, זה פשוט, זה מלהיב אותי, באמת. אז אני כן אראה לכם כמובן את הגוונים החדשים ומה עשיתי. אז כך הגוונים נראים, אם שוב לא ראיתם באינסטגרם וכל זה. אני שוקלת עם מה להתחיל. טוב, אני אתחיל עם החבר'ה האביבים לקיץ, קיץ אביב, כן. אז שני גוונים חדשים של מאט, יש לנו את Very Amiable. Very Amiable, אני בטוחה שתשאלו על השם. Amiable זו מישהי שהיא מאוד חברותית, מאוד נעימה, כאילו פשוט חברותית, פשוט באמת, זה הרגיש לי כל כך נכון לגוון הזה, השם הזה, ואם לא שמתם לב, אז השמות שלי הם כאילו שמות תואר, תיאור של בן אדם או של משהו. אז טוב, אני סתם ברברת. אז Very Amiable הוא גוון ניודי ורדרד. מי שאוהבת ככה את הוורדרדים מאוד תאהב אותו. אתם ראיתם אותי איתו כבר לא מעט פעמים בסרטונים. אני אראה לכם אותו לעומת ה-Very Pretty, כדי שלא תחשבו שזה אותו הדבר. אז הנה שלפתי לי פה את ה-Very Pretty. אני אשים אותו פה ליד מתחת. וכבר אפשר לראות שהם ממש, הם לא אותו הדבר, הם לא אותו גוון. הנה הם אחד ליד השני, Very Amiable ו-Very Pretty. אז ה-Very Amiable מאוד יתאים גם ככה ליום-יום, וכל אלה ששואלות אותי איזה גוון יתאים לבית הספר, אז כן, Very Amiable. ואז תהיו גם מאוד חברותיות, ואז יהיו לכם הרבה חברות. ה-Very Matte השני שהשקתי נקרא Very Witty. Witty זו מישהי שנונה, מישהי פלפלית, מישהי ככה שיודעת עניין, כן. אז השם הזה ממש כאילו נתפס לי עם הגוון הזה. אני מתה על השם הזה. אז ה-Very Witty הוא באמת גוון אפרסקי מאוד. הוא מאוד יפה לאביב קיץ, סופר קיצי. יראה נהדר גם על אור שהוא בהיר וגם על אור כהה, או אור שזוף בקיץ. כמובן שהוא יהיה בולט על אור שזוף, אבל מי לא אוהבת להיות בולטת? מי? וככה הוא נראה
ליד ה-very pretty ו-very amiable. גוון באמת סופר סופר קיצי וכיפי, ואתם יכולים לראות כאילו איך הוא נראה עליי, והוא נמרח פשוט בצורה נהדרת עם האפליקטור החדש, אז כן, זה פשוט מקצר את כל תהליך המריחה. בתור מישהי שיכולה לקחת גם 10 דקות רבע שעה רק על השפתיים לעצמי, אז זה פשוט מקל ומקצר לי את כל תהליך שרטוט השפתיים, אז כן, אני מבסוטה. אני לא רוצה שהסרטון הזה יהיה חופר מדי, כי אתם רואים את הגוונים, אז אני אשתדל ככה גם לעבור על הכל מהר ולערוך את זה בצורה כזו. אני אעבור ל-Very Glossy, הגוון הזה נקרא Very Sensible. Sensible זו מישהי הגיונית. כן, הגוון הזה הוא מאוד מאוד הגיוני מבחינתי, ולכן קראתי לו גם ככה. זה גוון שהוא באמת מתאים להכל מבחינתי. זה גוון שאני קוראת לו גוון קלות. הוא פשוט מתאים להמון המון לוקים, להמון גווני אור, באמת גוון שהוא ניטרלי אבל נוטה לכיוון החם יותר. אני אשים אותו פה מתחת. יש בו המון המון בז'יות, הוא כן בז'י, אבל יש בו חמימות. הוא לא חם כמו ה-Very Me, שאני אראה אותו גם. לפני שאני אתלכלך, אני אפשיל פה את השרבול שלי. אז זה ה-Very Me, שתוכלו לראות איך הוא נראה בהשוואה. אז ה-Very Me הרבה הרבה יותר חם והרבה יותר כהה, ובהשוואה ל-Very Fresh. והנה ה-Very Fresh, שה-Very Fresh הוא הרבה יותר בז', פחות חמים, פחות פיץ', הוא יותר בז' ניטרלי. אז כן, ככה הם נראים אחד ליד השני. כאן יש לנו את ה-Very Sensible, זה ה-Very Me וזה Very Fresh. גם הפעם יצרתי בנדלים, אז תוכלו למצוא את כל הגוונים האלה בבנדל, הוא נקרא Very Spring Bundle, ויש לכם כאן את ה-Very Witty, Very Amiable ו-Very Sensible. אז כן, אפשר כמובן לרכוש אותם בנפרד או בבנדל שבמחיר מיוחד. אני אעבור לשני ה-Very Glossy האדומים. הם כאילו לא אביב קיץ, אבל פשוט הייתי חייבת אותם. אני באופן אישי, כשאני מאפרת אנשים, אני מאוד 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 אוהבת גלוס תואם לשפתון. מתה על זה, קונה את זה תמיד. תמיד אני, אם יש גלוס ושפתון שהם אותו גוון, אני קונה אותם. אני מאוד אוהבת את זה. אז הרגשתי צורך, באמת, צורך ורצון להוציא את הגלוסים האדומים של גרסה של גלוס מהאדומים שלי. אז ה-Very Luscious וה-Very Hollywood, אלו הגלוסים התואמים להם. אני מרגישה מוזר שאני עם שרבול אחד, רגע. אני יודעת שזה לא נראה ככה, אבל הגלוס תואם לליקוויד, זאת אומרת הגוון הזה, ה-Very Delicious, תואם ל-Very Luscious, ופה ה-Very Retroactive תואם ל-Very Hollywood. כן, אז זה לא נראה ככה, אבל הם לגמרי תואמים, פשוט בפורמולה של גלוס, באמת הפיגמנט הרבה יותר כאילו סמיך, ובעצם נראה כהה באריזה. אז אני אתחיל עם גוון שעליי. אז הגוון שעליי זה, כרגע אני מתחת עם ה-Very Hollywood ומעל ה-Very Retroactive. אז ממש ממש אני באמת חורשת על האדומים שלי. אתם יכולים לראות אותי כמעט תמיד עם אדום. אני מאוד אוהבת אדום, כי הוא מאפשר לי כמעט ולא להתאפר בעיניים, אם אין לי זמן, אם אין לי כוח, כל זה, אז אני פשוט יכולה לשים אודם אדום ולצאת מהבית, ואני כבר ארגיש ואראה הרבה יותר ככה יותר פנסי, בוא נגיד את האמת. בהדגמה שצילמתי לכם, מרחתי את הגלוס כמו שהוא, בלי שפתון מתחת. אפשר לעשות את זה, אבל אני תמיד ממליצה כן למרוח איזשהו בסיס בשביל גלוס. הגלוסים שלי מאוד עמידים לעומת גלוס בכללי, אבל עדיין רצוי שיהיה איזשהו בסיס, בין אם זה תוחם או שפתון רגיל או ליקוויד. תואם. אז ברגע שאנחנו שמים ליקוויד ליפסטיק ומעל גלוס, הגלוס יחזיק הרבה יותר זמן, חד משמעית יחזיק הרבה יותר זמן על שפתיים. אז כן, אני ממש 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 אוהבת את השילוב הזה. זה פשוט נותן באמת כאילו שפתיים מאוד ג'וסיות, כאילו זה השפתיים שהייתי רוצה, אבל אין לי בטבעי, אז אני יוצרת אותם, וכאילו שפתיים שלי נראות הרבה יותר גדולות ממה שהן. אז כן, ה-Very Retroactive הוא גוון תואם זהה ל-Very Hollywood בגרסת המט. והאדום האהוב עליי, איתו אפשר לראות אותי הכי הרבה עם ה-Very Luscious. אני
מאוהבת בגוון הזה, אז אני באמת לרוב שולפת אותו, אני מתה עליו, אני חושבת שהוא מלבד זה שהוא באמת מאוד מלבין את השיניים, הוא פשוט מקפיץ לי כל לוק, אני מרגישה רעננה ומוארת איתו, אז לכן אני תמיד הולכת עם ה-very luscious, אז הייתי חייבת, חייבת ליצור לו gloss to M, בשביל באמת ה-lusciousness הזה, ה-deliciousness הזה, שזה יהיה על השפתיים שלי, אז כן, מאוד אוהבת אותו, באמת, קומבו פשוט מושלם מבחינתי, זה הדואו המושלם, אז כן, כמובן שאתם יכולים למצוא את זה באתר בתור דואו בנדל. לכל בנדל נתתי שם שיתאים לשילוב, לקומבו הזה. לחשוב על שמות בכללי שתדעו שזה ממש ממש קשה. גם אותו מרחתי בהדגמה ללא שפתון מתחת. אני שוב ממליצה כן למרוח שפתון מתחת, גם אם זה לא שלי, אבל ממליצה שכן, בשביל שבאמת יחזיק לכם יותר זמן ולא יברח לכם לצדדים. אז כן, אני מתה על השילוב הזה. תגידו לי אם אתם אוהבים גלוס תואם לשפתון. אז זה הרטרואקטיב, אפשר לראות אותו כאן על היד שלי, וזה ה-very delicious כאן מלמטה. So gorgeous. את כל המוצרים שלי אתם יכולים למצוא באתר שלי ביאנהפרוביז.com. יש משלוח חינם ברכישה מעל 150 שקלים בארץ או לחול, כן, גם אם אתם מחול אז אנחנו שולחים לחול. תוכלו למצוא אותם גם כמובן באתר גילטי, כל המלאי חזר באתר שלי ובאתר גילטי. ליקוויד ליפסטיק ה-very matte הוא במחיר של 80 שקלים במקום 89 שקלים שהיה, אז עכשיו זה 80, הורדתי במחיר. וה-very glossy 60 שקלים במקום 69 שקלים כמו שהיה. אז זהו, תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון הזה, ירשמו לערוץ, ספרו לי למטה בתגובות אילו מוצרים אתם רוצים שיהיו בליין שלי. זה מסקרן אותי, אני עובדת על המון מוצרים, אבל מסקרן אותי פתאום להבין מה אתן הייתן רוצות לראות ממני. תגידו לי, למטה. אז זהו, תודה רבה שהייתם איתי בסרטון הזה, אני מקווה שסיפקתי את מה שרציתם, את מה שביקשתם לראות, באמת לראות את זה בסרטון. אז תודה רבה שהייתם איתי, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!